תעשו לרעש, מה זה? איזה כיף להיות פה. אז קודם כל, בדרך כלל יש גם מלא גברים באולם, ואני מבקשת את סליחת הגברים, כי אני רוצה להקדיש שיר לנשים, הפעם האולם מפוצץ בבנות, שאנחנו אוהבות את זה, ובאמת, אני רוצה להגיד את השיר הזה לכם, לנשים, אנחנו הכוח האמיתי, ואני רוצה לברך את כולנו, שימשיך להיות לנו כוח, לגדל את הילדים, להצליח, אמן. ושנחגוג כל יום את יום האישה. אז עדי, אני מקדישה את זה לך וגם לבנות המקסימות פה, סבבה? מלכות שלי, אתם שומעות? את יודעת לפעמים היופי בסרטון